אני יצחק עובד, אייזק עובד, הממציא של המכונה הזאת. זהו, מוכנים? המכונה הזו עושה דבר פשוט מאוד, לקחת אדמה מהמקום שאתה נמצא, היא דוחסת את הלבנה ויוצרת בלוק. המכונה מופעלת על ידי מנוע קטן שעובד על בנזין, ולכל 100 בלוקים ליטר אחד בנזין, זה כל מה שצריך. במקום הלבנה שאנחנו מכירים מהבטון וחצץ ומלט, להקים בית אקולוגי שהוא כולו מהסביבה. אחת המטרות החשובות זה של המכונה הזאת, שאפשר לנייד אותה למקומות אסון. בכל שנה מתים 9.7 מיליון ילדים בחוסר גג ובחוסר אמצעים, ולכל ילד לדעתי יש זכות לחיות, והמכונה הזו יכולה לעזור לבנות קורת גג גם לילדים האלה. החלום העיקרי שלי זה לייצר את המכונות האלה בכמות גדולה, כמות מסחרית, ולשווק אותם, למצוא איזה גוף שיוכל לשווק אותם בכל העולם, ובזה נוכל לעזור לעולם השלישי, לפליטים ולכל הנזקקים.